ועוד בירוק, בעבר הירדן, תדע, הכל עובר. ירדן, מרדות. מה זה מרדות? הגמרא אומרת, שאיפהם האדם נותן לו מתוכחות, משה רבנו מסכן. תראה, כל חומש במדבר, כמה צרות, הינסו אותי, זה 10 פעמים. כמה שמדבר איתם, לא עוזר, דבר אל הקיר. אבל כששמעו שהוא הולך להיפטר, והנה די אין משה רבנו, כולם התכופפו ובאו לשמוע אותו מראש חודש שבט עד 7 באדר. מראש חודש שבט, ככה אומר לי. ו-11 חודש ואחד לחודש, הועיל משה בארץ התורה הזאת למור. והמדרש אומר, הועיל משה, אליהו משה. כלומר, בקרוב יבוא המשיח, אולי עוד היום, יבוא משיח צדקנו, יבוא איתו משה רבנו, ואליהו יהיה מתרגם. למה יש אחד? כי כל היהודים, אתה יודע מה יהיה? פתאום בטקסס, אתה יודע איפה זה טקסס? לא יודע, אני לא יודע. מונטיבידאו, אורוגוואי, איפה תלך עוד לאפריקה? זימבבואה. משה, היית בזימבבואה? אז מה עשית בחיים? כלום. בקיצור, אתה אפילו לא יודע איפה זה שוק מחנה יהודה, אני מכיר אותך. בקיצור, הוא הולך, פתאום בענן סקשן, לוקח אותו ואותו לירושלים. כולם יבואו לכאן, הנה, ללמוד תורה. אז יבואו כולם. ואז ישמעו. אז יש אחד, לא מבין עברית. הוא בא מפרס, מאיראן, שימיגי. מה הוא אומר? והוא אומר, אדאשקוין. והערבי עראקי, והוא לא יודע מאיזה גרוזיני, והוא זה, משה, אליהו מדבר 70 שפות. הועיל משה, אליהו משה, באר את התורה הזאת למור. לפרש לכל אחד, גם, מראה אומרת, יש 7 מיני שכבות בציבור. יש תינוקות, יש ילדים, יש בחורים אוהבים פלפולים, יש אברכים, אוהבים ללמוד יותר הלכה, יש מבוגרים יותר ויש זקנים, אוהבים ככה דברים פשטים, אל תן לי כעת זה, לא יכול, עייף. אז לכל אחד, לפי מה שהוא, הוא ישמע את התורה. אותה תורה ידבר משה רבנו, הועיל משה, אליהו משה, באר את התורה הזאת למור, ואז נלמד אותה. וכאן היה 40 יום. אמנם זה לא כל כך מסתדר, אבל הודיעו עוד יום לפני ויום אחרי. מראש חודש שבט עד 7 באדר. ויהיה ב-40 שנה מ-12 חודש ואחד לחודש. מה זה 12? 12 זה 11, זה חודש שבט. ואחד לחודש. אחד, הם גנבו את זה מאיתנו, היום אחד לחודש אומר, כעליהום בקה. הגויים האלה, לא תנעה רסם מרצון. לא היה יוצא הראש שלהם החוצה בכלל. אבל זה בעוונותינו, הם שולטים עלינו עכשיו. ואחד לחודש, הועיל משה, אליהו משה, באר את התורה, אז בנה באר, הרבה דברים, תפתח בבא מציעה מלא, תיקו, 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 תיקו. מה זה תיקו? אומר הרב תוספות יום טוב, הוא היה לפני 400 שנה, תשבי, יתרץ, קושיות והבעיות, לא בעיות, והבעיה, הבעיה, הבעיה זו שאלה שנשאלה בגמרא, נשארה בסימן שאלה, כמו רבי ירמיה, בלי סוף. היה שואל, מה היה רבי ירמיה? היה שואל אותם, פעם אחת, שיגע את החכמי ישראל, חוץ מכבודם. היה, אמרו, גוזל שנמצא, מצאו גוזל, למי שייך הגוזל הזה? אז הגמרא אומרת, אם הקן, אתה מודד 50 אמה, 25 מטר, מהקן עד הגוזל, זה שייך לקן. מעבר לכך, הרי הוא של מוצאו. מה רבי ירמיה? הוא היה נוצא מן המצאות. מה רבי ירמיה? רגלו אחת תוך החמישים אמה, רגלו אחת חוץ החמישים אמה. מה עושים? אחר כך שאלו אותם, בשבת אסור לצאת חוץ לתחום. כמה זה תחום שבת? הלו! אני מביא, יש לי זרנוקי מים מוסבים כאלה, תיזהר. אז זה 2,000 אמה, זה קרוב ל... 990 מטר בערך, 980 פלוס, זה מטרים. אז הוא שאל אותם, רגלו אחת, בן אדם חצה את הגבול בשבת, ורגל אחת בתוך הגבול,
כאן אחת חוץ הגבול. נמאס להם, הוא שאל אותם שלוש שאלות כאלה, הוציא אותו את המדרש, את רבי ירמיה. כי כל השאלות של רבי ירמיה, תראה במסכת בבא מציעא, למה? שמה כתוב, אם היה מצה מעות צבורים, אז אם זה בתוך 400, זה שלו. וכמה? ואם היה למשל תפוזים, הוא מנענע בראש, הילד החמוד הזה. הם זוכרים, זה הסוגיות הראשונות שלמדנו בתלמוד הרע. אז זה אומר, היה למשל תפוזים, אם הם בתוך 400, קו ב-400, זה שלו. הוא שאל, מה יהיה הדין שתי קבים ב-800, או חצי קו ב-200? אמרו לו, די שגעת אותנו איזה שאלות אתה שואל. אפקו לרבי ירמיה במדרשה. ואחרי זה היו צריכים לשאלות לתאובה לענות, במסכת בבא בתרא מובא, שלחו לו לרבי ירמיה, בוא תפתור לנו אותן. הוא, איזה ענווה היה לו. שלוש שאלות שם קשות היו. שצריך לכתוב במוצב תלתק, חדיו, אין, אני לא אעריך כרגע, כי זה על חשבון הזמן. גם הלילה זה רבנו הארי עליו השלום. צריך קצת לדבר, לא קצת, אפילו הרבה לדבר בשמחו. קיצור הדברים, אז הוא שואל אותו, שלחו לו לשאול, הוא איזה ענווה, הם גירשו אותו מבית המדרש. הוציאו צו מניעה נגדו. אמר להם, אני איני יודע, אלא כך דעת תלמידכם נוטה. למשל, אחת הדוגמאות מה הייתה? צריך לכתוב, למשל, אם יוצא שטר. בא מישהו, מוציא שטר ישן, לפני 20 שנה. הוא לא מזהים את החתימות. מזהים, אבל לא, אנשים האלה לא נמצאים. הם צריכים לבוא העדים להגיד שזה חתימתנו. ואז רוצים על זה הנפק. הנפק, שטרה דנה, נפק וקודמנה, מקצרנוי, כי אמנוי, כי תחזה. כלומר, השטר הזה, הבדין, שלושה דיינים חותמים, השטר הזה הגיע לפנינו, ביררנו עם העדים, העידו על חתימתם, אמרנו להם לחתום, השבנו חתימות, השארנו אותו, זה נקרא הנפק. עכשיו זה כסף מזומן. הוא יכול ללכת למכור את זה למי שהוא רוצה, והוא ילך יתבע את הנתבע. עכשיו הוא שאל אותם, מה היה אם שלושה בדין קוציאו הנפק ואחד לתוהי? לא ידעו. חכמים לא ידעו. לא הוא שאל אותם, הם שם, היה להם... בסוף שלחו לרבי ירמיה, והיה עוד שתי שאלות זהות, דומות לזה. בא עליו השלום, אומר להם, אני איני יודע, אבל כך דעת תלמידכם נוטה. תראה איזה ענווה. מה כתב רבנו ארי? תדע שרבי ירמיה היה כזה צדיק, איפה הוא קבור? באל חמה, חמת גדר עד היום, נמצאת בטבריה. היית פעם בטבריה? לא היית? וואו. מה, אתה יליד זה? תושב מונטווידאו? טבריה זה פה בארץ ישראל, זה שתי אצבעות מירושלים. אז הגיע לטבריה, משה אני יודע, אני מיואש ממנו. הוא אפילו בית שמש לא יודע איפה זה. הוא יכול ללכת לרמלה ויגיד זה בית שמש. רק שלא יראו לו שם את הירח. קיצור, זה... כן, אין כמו. אתה לא ראית כלום. מה, איך אתה אומר אין כמו? אם היית בכל העולם ואומר לי אין כמו, אני בסדר, מצדיע. אבל לא ראית כלום, מה ראית? אין כמו. כן, אין כמו. היית בטבריה פעם? לא היית. היית בצפת? לא. וואלו. אז מה אתה רוצה? מה אתה מדבר בכלל? בוא, אני אקרא אותך למקומות. הנה, שם היה אפילו, תשאל אותו. יש מקומות עוצרי נשימה. תשאיר אותו שינוח קצת, נזכן. עוצרי נשימה. מה אתה מדבר? ארץ ישראל? כולה קודש קודשי. תשתוק אתה עכשיו, מצא איפה להתחיל לפטפט, לבזבז את הזמן של התורה. בראבו עלק. בקיצור, אז אומר, איפה היינו כעת? רבי ירמיה. אז הוא אמר להם, אני אינה כדאי שאתם שואלים אותי, תראה זה ענב, אבל כך דעת תלמידכם נוטה. כתב רבנו ארי, כיוון שהוא היה כזה, הגרשו אותו מבית המדרש, הם שגיע אותם בשאלות. מתקיף אותי, קוראים להם בשאלות, בירמיה, בתיקו, תיקו, תיקו, תיקו. מה זה תיקו? כותב הרב תוספות יום טוב, תשבי את הרז, כוסיות והבעיות. כל השאלות יבוא אליהו הנביא, יפרש לנו, הואיל משה, אליהו משה.
באר את התורה הזאת לאמור כל הספקות, כל הסוגיות הקשות, עתיד משה רבנו לבוא עם אליהו, אליהו יהיה הדובר והוא יפרש אותם. אומר, אז הוא יפרש, בסדר. עכשיו מה היה, איפה היינו עם רבי ירמיה? אז אומר רבנו הארי, אני לא אשכח פעם, הייתי ילד בגיל 6, תראה מה זה עושה, איזה רושם. אבא נסע עם מסעית, לקח איתו שתי מסעיות, 140 איש, מעל התחולה. אני זוכר בטבריה עצרו אותנו המשטרה, והם ירדו מהרכב, אני פחדתי שאת אבא שלי עוצרים, הייתי ילד. כי אני נשארתי ברכב, הייתי בפחד, אמרו לי, לא, אל תדאג, יחזור. מה יחזור? תחלו לי לקרוא לענך השם ביום צרה, היה עליו השלום שמח, כמו עובדיה צדקה, אחיו של רבי יהודה צדקה, הגדול, וכולם היו קוראים. בקיצור, עשינו סיבוב, ירדו, השוטר עלה, התחיל לספור את כל האנשים, אסור יותר מ-40, היה רישיון על 40 איש, והיה שם יותר מ-60, עשו בצפיפות, שבוע שלם, יושבים במסעית, מסעית, במסע, ופרסו, זהו, סקים על הרצפה, ויושבים, ינועו וינודו כשיקור, כל חוכמתם תתבלע, כך היה כל הדרך, אבל איזה תענוג היה, וכבישים לא היה כבישים, היה הכל ככה אנטיקה, וזהו, בקיצור, אז מה רציתי להגיד לכם, הגענו לרבי ירמיה, אבא עמד שם, אמר, רבנו הארי כתב שרבי ירמיה הרי גירשו אותו מבית המדרש, ואחר כך שאלו אותו, לא היה להם תשובה, כל חכמי ישראל, אמר להם, אני, תראו איזה ענווה, אני כדאי שאתם שואלים אותי, אבל כך דעת תלמידכם נוטה. וענה להם תשובות, על שלוש שאלות היו להם, השלושתם ענה. אמר רבנו הארי, השכר שלו, הוא יושב בשער גן עדן, כל שאלה שיש בגן עדן לצדיקים, כי הם יושבים בדור מיוחד. לפעמים יש להם שאלה בלימוד, מעבירים את זה לקדוש ברוך הוא, הדובר, ירמיה, רבי ירמיה. הוא רבי ירמיה היה בארץ ישראל, היה אמורם, ראשי האמוראים. והוא מגיש את זה למעלה. למה? הוא היה נקרא רבי ירמיה בעל הבעיות. בער רבי ירמיה, בער רבי ירמיה, מלא. תיקו. אז אומר, זה היה עם רבי ירמיה עליו השלום. ככה היה, אומר עכשיו, תדע. בין, אחר כך מול, נמשיך, בוא נמשיך. במדבר, אז בעבר הירדן אמרנו שידע שהכל עובר. ירדן, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר ממאה תוכחות. משה רבנו כל הזמן צועק והתנסות איזה 10 פעמים, ולא עוזר. עד שבא מרדות אחת, שמור שמשה רבנו נפטר, הולך להיפטר, נבהלו. טוב, אגר במדבר, שממה. אפילו שממה, הוא עוסקי בתורה. באה ערבה שהתורה תהיה ערבה, טעימה, מתוקה. לא כל דבר קשה, גם החכם צריך להפשיט את המילים. מול סוף, לזכור את הסוף. בן פרן זה הצלחה, פרה ורבה. ובן תופל, כישלון. השבוע לא הלכם הפסיד והפסיד והפסיד. ומס הכנסה בא עליו, והוא בא משם, וואו. בין לבן ובין תופל. לבן, אם יהיו חתכים כשנים, קשה לגלבינו. ובין תופל, שהוא להפך. ולבן וחצרות, לא יפסיק מללכת לבית הכנסת ובית מדרש. בכל מצב, למה לא באת לבית המדרש? אל תשאל את הצרות היה לי היום. מס הכנסה עדף אותי וזה. אז מה אתה רוצה? בית הכנסת יש מס הכנסה? איפה הם? ובין תופל. לי זהב, מספיק עם הזהב, כמה זהב אתה עושה, כמה כסף, די. אחד עשר יום מחורב, זה הכתורת, 11 סמני הכתורת. השיר אומר, דיבר איתם משה רבנו ברמז, לא אמר להם בלשון קשה, תעשה קצת ככה, שיהיה, כן, לא לשון קשה, אלא יהיה לשון יותר זהו. כן, מה אתה מפחד? או, או עצרת אותו, מסכן. נו, תעזוב לו, מסכן. או, עכשיו יותר טוב, ככה. אין אוויר. כל המרוב שנושמים, מלאכים באו איתכם,
והם אש, אז הם כולם באו לכאן, לכיוון הזה, שלחתם אותם מדי, נהיה לי חם, זכר המצוות. אז הוא אומר, בחצרות, בית הכנסת ובית המדרש, ודי זהב. אחר כך, מה אומר ראשי? אומר, דיבר איתם, די! ראשי אומר, דיבר איתם ברמז. אומר רבנו משה אלשיך, זה הדרך, תהילה, רמז, אתה רואה שהוא מקשיב, עכשיו תן לו על הראש. תראה כאן, כל הזמן משה רבנו מדבר איתם ברמזים. בסוף, אומר להם, אמרים היטב אל השם, יום דעתי אתכם, מה קרה? פתאום משה רבנו הפסיק עם העדינות שלו, אומר, התחיל בעדינות, ראה שמקשיבים, הזדמנות, בואו נתחיל לדבר ישר ולעניין. אחרי זה 11 יום לחורב דרך הר סעיר. מה זה 11? זה 11 פרשיות שיש לנו בדברים. וזה אמרו, כן צריך להיות שלום. דברים, יש שניים רבים ביניהם. אלה הדברים. הגמרא אומרת, דברים, הדברים, הדברים, אלה הדברים. וואו, לא מפסיק. מלחמה, כל היום. מה עושה? והתחנן, אומר לו, דחילק, די, מספיק. אומר לו, עקב, לא רוצה לשמוע. לך לך, אינה לך. אומר לו, ראה, שופטים ושוטרים. אומר לו, שופטים ושוטרים, כי תצא וכי תבוא, עד שתלך ועד שתבוא, ניצבים וילך. האזינו, שמעו האנשים מסביב, השכנים, שאלה כל הזמן רבים, הרי זאת הברכה, עשו ביניהם שלום. זאת אומרת, תמיד אדם צריך לחפש דרך איך ללכת בדרך טובה, לא בדרך זה. בא רבי אברהם בן עזרא עליו השלום, יש לו הרבה כתבי חידה. הוא כותב שמה, אם תבין סוד השנים עשר, תבין גם ויכתוב משה, והכנעני אז בארץ, בהר השם יראה. אחר כך הנה ארסו ארס ברזל. הוא מביא אחרי זה, ותכיר האמת. כל המפרשים באו לפענח את כתב החידה של החכם רבי אברהם בן עזרא ולא הצליחו. עד שבא, כל אחד ניסה באיזה דרך. בא הרב מקור חיים וכתב, זה הכוונה שלו, בוא אני אסביר אותך, אסביר את דבריו. אומר אבן עזרא, כך התכוון. אומר אבן עזרא, כולם לשון נבואה. מה פירוש? ויכתוב משה, משה רבנו כותב הלאה. הרי הוא לא היה, הוא הלך, עלה להר העברים. מה הוא כותב עד הסוף? די, 11 פסוקים האחרונים שבתורה, שם הוא לא היה. הגמרא אומרת שהוא כתב אותם בדמע. דמע, שאומרים דמעות, שאומרים לא, דמע פירושו המדומע, מעובר. אותיות מרובעות, ושהוא אמר לו, תכתוב כך וכך א', כך וכך ב', כך וכך ג', וכן על זה הדרך, ואחרי זה הרכיבו מזה מילים. אז הוא לא היה, זה כבר הסוף, ויקבור אותו בגיא, מול בית פעור, ולא קם נביא בישראל כמשה, הוא יכתוב את זה על עצמו, הוא כבר נפטר. אלא, כתב אותיות, מספר אותיות, והקדוש ברוך הוא סידר אותם, לפי הסדר, בוא הנה, אני אכנוס אותך. תאר לך שהיית צריך לשלם 1,000 שקל על כל נמנום. מה היית עושה? עמוד, גבר כערי. אז בקיצור, הוא כתב אותם בדמע, הכוונה במדומע. זה לשון מעורב, אותיות מעורבות, אז הוא סידר אותם. אז אומר, הנה, זה הפירוש. אומר המקור חיים, כולם נבואה, למה? תפתח את ספר תורה, זה עוד לא היה אז. איפה? בוא נחזור, ויכתוב משה. זה אחרי שהוא נפטר, ויכתוב משה, הוא כתב, אבל מי אומר ויכתוב משה? אני לא יודע, הקדוש ברוך הוא אומר. זה אחרי פטירתו. וכן הכנעני אז בארץ. הוא לא היה אז, אלא עוד לא היה אברהם אבינו. והכנעני אז בארץ, אלא על שם העתיד. וכן, אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. איפה זה? פרשת העקדה. כל בוקר אנחנו אומרים. מה זה יאמר היום? אלא על שם העתיד. הוא ראה נפטר משה רבנו, זה נבואה. נשמע, אמר לו, תכתוב כך. וכן על עוג מלך הבשן, הכרת את עוג?
טוב שלא הכרת, גם מזל שלא ראינו אותו, אוי ואבוי. נער סוער ברזל, ורבת בני עמון, וואה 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 וואה. מה כתוב עליו? איפה היא נער סוער? מתי זה? זה 1,000 שנים אחר כך. נער סוער, אלא זה על שם העתיד. ושכוה אמר לו, הכל בנבואה. זה מה שהיה... אומר אותו דבר עליו השלום, היה משה יצחק. הוא היה מגיד מכרם. בכל מדינה ברוסיה, היה להם שם מגיד אחד שנותן מוסר, מחזק את האנשים. בפרט עכשיו מתחיל יולי-אוגוסט, ספטמבר או יולי-אוגוסט, אני כבר לא, ברוך השם, לא מכיר את החודשים האלה ולא רוצה להכיר אותם. אז יש להם חופשים, נכון? יוצאים לחופש, אז יוצאים את האלה. אחד הולך לריביירה, אחד הולך לאן יודע לאן, תחנת הקמח, אחד הולך ל... כל אחד הולך לאיפה שיש זה. אחד הולך למדבר, אחד הולך לאיי ברמודה. אתה ממשיך לישון? דיר בלק, אני יש לי אקדח מים, אבל לא סתם מים. תיזהר, צבועים, מים צבועים, נזהרו מן הצבועים. בקיצור, זה... אז הוא היה קראו לו רבי שיצחק, הוא היה בעל המגיד מכלם. אז פעם הוא בא, הלך לעיר ריגה, זה עד היום ידוע ברוסיה. לא מצא את האנשים, חיפש מניין למנחה, לא היה, היו תשעה. הלך חיפש עשירי בקושי, איזה עיקר שעובד. מה קרה? איפה כולם? כל פעם אני בא לפה, יש 200-300 איש. אמרו לו, יצאו לחופש, כולם שחו טיולים. יולי-אוגוסט, אמר להם, בואו נספר לכם. עכשיו הבנתי. עלה, איפה הם נמצאים? אמרו לו, לך לשם הדובלן. אלה הם עיירת נופש על הים, שם המחצאות הולכים לקייף. הלך לדובלן, רק ראו אותו, אהבו אותו, לא משעמם להם כמה ימים בלי שיעורים, בלי זה. הנה הגיע המגיד, כולם באו, 2,000 איש. והוא נעם, לא צריך רמקול, לא צריך כלום. קולו נשמע למרחוק, באמצע המדבר. ‫החל לדבר איתם, אמר להם, ‫תשמעו, נספר לכם סיפור, ‫איך הגעתי לפה? ‫תשאלו, אמרו, באמת, ‫אנחנו לא יודעים, ‫איך הרב הגיע לכאן? ‫אומר, אני הייתי בריגה, ‫ריגה זה עיר ברוסיה, עיר מחוז, ידועה. ‫אומר, הייתי שם, ‫ואני רואה ריק, את הכנסת ריק. ‫הלכתי אל השכונה של היהודים, ‫אין אף אחד. ‫אני עובר מבית לבית, אולי פה, ‫מוישה, אהרון, יצחק, יוסף, משה יייקם, אף אחד לא עונה, אין קול ואין עונה. בסוף פתאום אני שומע צעקות, עזבו אותי, עזבו אותי, עזבו אותי. נגש לאיזה בית, מישהו צועק, עזבו אותי לבד, כולם הלכו. נכנס, הלך דרך ההלון, הלך דרך המרפסת, טיפס, נכנס לתוך הבית, לראות מה קורה, צריך להצלה, הצולה. אז הוא נכנס לראות, והנה, שומע מאיזה חדר, אני לבד, אני זה, מושל, אתה לא מקשיב. אתה יש לך בעיות קשב וריכוז. אני יודע. מכיר באיזה מזל נולדת, מכיר אותך טוב טוב. מפה אני רואה את קווי היד שלך. בקיצור, מפה לשם, משם לפה, הוא הגיע, בסוף רואה, לא פחות אלא יותר הטלית. אז הוא דורש להם את זה לפני כמה, נהיו כבר 3,000 איש, עד שהוא התחיל ועד שהגיע לסיפור, נהיה 3,000, צריכו לעלות עוד, מס ערך מוסר. קיצור, אומר להם, ואני רואה את טלית, היא צועקת, אומר לה, מה קרה? אומר, כולם נסעו, השאירו אותי לבד. אז מה, הם לא מלחים? אומר לו, לקחו תפילין, ואמרו, אין דבר, שעת הדחק, מותר להתפלל עם תפילין לבד, כשחתן מאות על ידיך ומצטפות בעיני לך, לא צריך טלית. אמר לה, אוי, טלית, טלית. עוד מעט יבוא יום. מה קוראים לו לאיש ההוא? סטפן, והוא איוון. הם עזבו אותך, איוון ימות. ואז ישאירו את כל החפצים שלו פה. ואז יקחו אותו חברה קדישה, על כפיים יישאוהו. פנטיגוף באבן וכדומה. ומה יקחו איתו? רק לטלית. אמר להם, אוי ואי. ואז כולם כבשו פניהם בקרקע וחזרו בתשובה, נתן להם מוסר גדול מאוד. ככה היה.
אומר, אותו דבר היה, אז זה התוכחה שמשה רבנו דיבר עם ישראל. היה רבי יעקב פרומר, היה בקליבלנד, זה בארצות הברית. עכשיו שלא יהיה זה, עכשיו ההוא, שהוא עשמו, נשיא ארצות הברית שלא ישביץ כעת. אז זה לא רק ברוסיה, גם באמריקה היה, בקליבלנד. קליבלנד זה מאז ומתמיד היו שם יהודים. הגיע לשם רבי יעקב פרומר, היה מגיד מפורסם, היה מבוקש מאוד. היה הולך להגיד דברי מוסר וכדומה. באו, נהיה רב שם, נהיה רב. אבל היה עומד להם על הראש, שם אמריקה, באמריקה של פעם, רובם היו רפורמים. עד היום, בעוונות הרבים, רובם רפורמים. הנה, המדינה שלנו פחדת מהם. אז הם מכתיבים למדינה את המדיניות, למה הם שולחים בעל המאה ובעל הדעה. אז הם התחילו לעשות בעיות. ויום אחד אמרו לו, אתה מפוטר, אתה קיצוני, אנחנו לא רוצים רב קיצוני. יש לנו רבי רפורמי במקומך, לא רוצים אותך. אמר להם, אין בעיה. בסדר, ביום שבת אני נושא דרשה ואני זה. עמד ביום שבת, 2,000 איש באו. אמר להם, לא יעזור לכם כלום. אם תקפצו לשמיים ואם תרדו לארץ התהומות, אני פה הרב. ואפילו אני אשאר לבד. וכולם מסתלקים מפה שיסתלקו עכשיו. אני הרב של קליבלנד, ואני פה אקבע, ואני פה רוצה. מי שמתנגד, מוזמן לעזוב את העיר. וואו, אמרו, זה רב זן אחר, לא היה לנו רב כזה. הם רגילים שהרב מפחד, מאיימים עליו. למה מקבל שם 300,000 דולר לחודש? משכורת שנתית, זה לך תספור אותה. וואו, וואו, ועם ההטבות והמתנות שיש בברית מילה, ועוד ועוד ועוד, לאן זה מגיע? פתאום זה בא, אומר להם, אני לבד, אז שאתה, ככן בא משה רבנו, תחיל להגיד, תוכחות. אז אמרו, מי זה מדבר עליהם תוכחות? אמר להם, תשמעו, אחרי הכותו, מי אומר את זה אחרי הכותו? משה. זה יפה שהוא אומר, הוא ענב. איך הוא אומר, אחרי הכותו, את ציחון מלך האמורי, ואת עוג מלך הבשן, אלא, הוא התחיל לצעוק, להגיד להם מוסר. אחד אומר לשני, הוא סידוס, אשכונדה, מי זה האיש שבא לדבר? מה הוא רוצה מאיתנו? מה להם אני? מה אתם רוצים? אתם מכבדים אנשי צבא? אני מסביא גדול. צ'רצ'יל לידי הוא מסמר בסוליה של הנעל. אתם יודעים מי אני? אני הקטתי את עוג מלך הבשן. וואו! הסגות, הסגות. זה משהו ענק. כזה ענק, כזה זה, הכותו. התחילו להקשיב. ואז הועיל משה באר את התורה הזאת למור. מה זה באר? ראשי אומר ב-70 לשון. למה צריך 70 לשון? הרי הם כולם יהודים, יודעים את התורה. אלא שהיו אומות העולם מונים את ישראל, כך אומרת הגמרא, מצווה זו, מה טעם יש בה? והלכה זו, איזה עניין יש בה? מה עשה משה רבנו? לפני מותו, ביאר את כל התורה בכל 70 שפות. שאיזה אומה שתבוא, תרצה לדעת, הנה התורה שלנו. זו התורה שלנו והיא תורת אמת, קיימת לעד ולנצח נצחים. לפני שהם נולדו, וגם אחרי שהם ילכו לאלפי עזאזל, הקדוש ברוך הוא קיים. הנה, כמה היו מנהיגים של אומות העולם? איפה הם? זוכר את סטלין? סיר יוסף וסיריונוביץ, סטלין. היה ראש ממשלת רוסיה, הרג 12 מיליון מבני עמו. אתה זוכר את המרשל טיטו? לא. היה ביוגוסלביה. מה שמו וזכרו, איפה הוא? כל אלה שאחרי מלחמת העולם השנייה, היו זה, הגנרל אייזנהאואר, מה שמו וזכרו, היה שונא ישראל. איפה הוא? איננו. אפילו סמטה בבוכרים, אין על שמו. אז כולם הלכו לעזאזל. איפה צ'רצ'יל? איפה כל, אני יודע, הגווארדיה הזאת? בגינם, שם הם נמצאים. אז אומר, אבל הוא אומר להם, אחרי הכותו, אני מצביא גדול, אני זה. אומר, אחרי זה, אסור לספור את ישראל. אמר להם, השם אלוהיכם ובא אתכם, ולכם היום כוכבי השמיים לרוב. כמו הכוכבים, לא אתה יכול לספור. לא ככה אמר לאברהם אבינו, הבטנה השמיימה, וספור הכוכבים, בוא, שב פה חמודי. שב, שב, תעלה, תעלה. כן, ספור, אם תוכל לספור אותם. והיא אומר, לא, כה יהיה זרעיך.
מה קרה? אז הוא אומר, ישראל אי אפשר לספור אותם. מה עושים? ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. זה שמע 10 מילים. יש אומרים, ברוך אתה השם, וקוראים אליך העולם המוציא לכם מן הארץ. זה 10 מילים. הושע את עמך, ברך נעלתך, 10 מילים. ויתן לך אלוהים יתן לשמיים שמונה הארץ, 10 מילים. אני רוצה לדעת, יש 10 או אין 10? תגיד, אבל מה העניין ואני ברוב חסדך? המדרש אומר, הרבה אתכם, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. יש בפסוק הזה 10 תיבות. מה העניין ואני ברוב חסדך? אלא יש אומרים, יש טעות במדרש, שלא היה, הפסוק הזה לא שייך לפה. אבל מצאתי בספר רגע לשרה, זה היה חכם ספרדי קדמון, אומר, לא, בוא אני אסביר לך. אומר, בגמרא מובא, ומעניין זה לא מופיע בגמרא שלנו. ראיתי שגם המפרשים ניסו למצוא ולא מצאו. כאן יש הרבה קטעים שנאבדו עם הגלות. רב הונא אמר שאם אדם מפחד מעין הרע, או נכנס לאיזה מקום עם כל הילדים שלו, ושם כולם, יש להם רק שניים, או ילד אחד וחצי, יודע מה, מה יעשה, יאמר נגד עין הרע, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, שתחווה לכל קודשך, ביראתך. בינצל מעין הרע. ככה אמר רב הונא. אומר, עכשיו הבנת? אז הוא אומר, אסור לספור את ישראל. השם אלוהיכם הרבה אתכם. ונחם היום ככוכבי השמיים לרוב. אז מה אומר? לכן אומר המדרש, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. כוכבי השמיים, מה כוכבי השמיים? אומר, חס ושלום. אתה יודע, אני כבר אולי 100 פעמים במשך ימי חיי, אני אוהב גם קצת מדע, אתם יודעים, לפעמים ככה, מסתכל פה, מסתכל. וואו, המדענים 100 פעם כבר בחיים שלי הלא ארוכים כל כך, אמרו, הנה העולם יחרב, מחר יש התנגשות של ונוס עם מאדים, ואחר כך של ההוא, איך קוראים לו? מרקורי, עם זה, ויהיה פיצוץ, יהיה זה כמו 3 מיליון פצצות אטום. ומי יודע אם העולם מתקיים. היה, אני זוכר פעם, היה בארצות הברית, כשהייתי ילד, הלך איזה אחד מניק כנופיה, ככה ענק, הוציא את כולם למדבר, להרים, תקעו שם בחצוצרות, כי אמרו, כל הערים ימחקו. ולא היה ולא נברא. סיפרתי לאבא שלי, אבא, הוא אומר, הם מכלים, הם ג'נין, עזוב אותם, כולם משוגעים אלה, איזה, אז הוא יחריב את עולמו. העולם שלנו, כתוב בגמרא, שיט אלפי שני, אבי עלמה. זאת אומרת, 6,000 העולם הזה קיים, לא יעזור להם. ואחד חרוב, אלף, השביעי, יהיה עולם הנשמות. בסדר. אומר הזה, הם, אומר, אם הכוכבים, תסתכל את הכוכבים, המהלכים שלהם, זה לא אותו מסלול. כל אחד יש לו מסלול אחר. והגמרא אומרת, אוי ואבוי, אם איזה כוכב ייכנס למסלול של הכוכב השני, אוי ואבוי מה שיהיה העולם נחרב באותו רגע. זה אמת, ככה גם המדענים אומרים. איך זה? מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא, ואתה לא יודע את המספר שלהם. פתאום יוצאים כוכבים כאלה, תסתכל כעת, תסתכל עוד שעה, רק אנחנו, אין לנו סבלנות לראות. אבל אלה שיושבים, אלה שיושבים במצפה הכוכבים, יכולים לראות הכל. אז רואים את הכל. אומר, מה העניין של הכוכבים? אומר, אלא אם חס ושלום מתנגשים, יש ביניהם פיצוץ, גם יהודים, אם שני יהודים רבים, תיזהרו על הסכנה. אז מה עושים? לא כוכבים. כאשר דיבר לכם, בהתחלה, מה אמר לאברהם אבינו? והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצתה ימה וקדמה, צפונה וקדמה, בנגבה. אז זה כמו העפר. נסיים בעוד מילה אחת לפני שהלילה זה רבנו הארי עליו השלום. מדרש רבה אומר, מברכותיו של משה רבנו עליו השלום, היו הולכים מסוף העולם ועד סופו. רבנו הארי היה ניצוץ משה רבנו עליו השלום. כך כתב תלמידו רבי חיים ויטל. זה ידוע שכל גדול בישראל שהיה לישראל והתפרסם, יש בו חלק מנשמת משה רבנו. לכן אמר, כי ידעת את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, כך גם הזוהר אומר, שבכל דור ודור
יש לנו את משה רבנו של אותו דור. אפילו וזרח השמש, הוא בא השמש. עד שלא שקעה שמשו של משה, זרחה שמשו של יהושע. אז כל דור יש. ולא רק זה, גם החכמים שמלמדים תורה בכל ישראל, בכל חכם יש משה. מאיפה אנחנו יודעים? רב חידה מביא. בגמרא היה ויכוח בין שני חכמים. פתאום חכם אחד אומר לשני, משה, שפיר כאמרת. בואי נעלו, קוראים לו משה, קוראים לו רב הונה, קוראים לו רב נחמן. אלא, כך רפרש רבנו הארי, אין רב בישראל שמלמד אותם תורה והלכה ומדריך אותם, שאין בו חלק גדול או קטן מנשמת משה רבנו. לכן אמרנו, משה, שפיר כאמרת. זה היה נשמת רבנו הארי עליו השלום, זכותו תעמוד ענן. אז הוא אומר, מסוף העולם ועד סופו. אומר הרב השל, מה פירוש השם עליו השלום? היה איש גדול. אמרה לו ואירבה אתכם, ואירבה אתכם ככווי השואה מן הרוב, אמרה לו אבותיכם, יוסיף עליכם ככם אלף פעמים. היה צריך לומר אלף פעם. מה זה אלף פעמים? אלא פעמיים אלף זה אלפיים. מה העניין של אלפיים? ומה זה ככם אלף פעמים? הוא אומר, מחנה ישראל ידוע, הגמרא ככה אומרת, שעוג מלך הבשן בא להרוג חס ושלום את ישראל, מדד שלוש פרסה עד שלוש פרסה. כמה זה שלוש פרסה? זה כפול, כל פרסה כפול ארבע, 12 קילומטר על 12 קילומטר. הלך עקר הר בגודל 12 קילומטר מרובע, ובא לזרוק על ישראל, באו נמלים, הכנסו בהר, הכניסו לו את ההר בתוך הצוואר, ונתקע לו בצוואר, בא משה רבנו אחרי הכותו. למה אחרי הכותו? אמרו, מי זה משה רבנו? מה הוא רוצה מאיתנו? אמרו להם, לא, אני מצביא גדול. מי הרג את עוג מלך הבשן? אני. שמע, זה קיבל צלש. זה גיבור ישראל. אז עכשיו תחילו לשמוע לו. כל עוד הוא רק רבי, אבל כשהוא כבר קיבל, איך קוראים לזה? צלש. את ה... לא, יש מופת, אות המופת, אות בטיח, אני יודע מה. תשאל את אהוד, אהוד ברק. אהוד ברח, תשאל אותו, הוא יגיד לך. בקיצור, אז אומר להם, בכותב של משה רבנו, מסוף העולם ועד סופו. אומר רב השל, איך זה? אומר, תעשה פשוט. פעמים זה פעמיים. תקשיב לי. אומר, מחנה ישראל, כמה היה? שלוש פרסה על שלוש פרסה, נכון? 12 קילומטר אורך, 12 קילומטר רוחב. תכפיל אותו ב-2000, כמה זה יצא? נו, תעשה חשבון. 6,000, הגמרא במסכת פסחים אומרת, 6,000 פרסאות, כל פרסה 12 קילומטר, 6,000 פרסאות, אומר, עכשיו תבין, והעולם כולו, הגמרא בפסחים צד ד', תזכור, צד, הגמרא במסכת פסחים צד ד' כותבת, שכמה גודל העולם? ששתוק אתה. קשקשן. שיטה אלפי פרסי שני אבו עלמה. 6,000 פרסאות העולם. אומר זהו, זה כל העולם. ישראל, המחנה שלהם כפול 2,000, אז תעשה אותו גודל של כל כדור הארץ. אבל זה רק עכשיו. יש משנת רבי אליעזר, שאלו את רבי אליעזר, ורבנו הארי עליו השלום, שהלילה פטירתו, זכותו תגן עלינו, כתב עליו רבי חיים ויטל, שהוא היה נשמת רבי אליעזר הגדול. ותלמידו רבי חיים ויטל, הוא היה נשמת רבי עקיבא. לכן, רבי חיים ויטל היה לו בעיה. תמיד שהיה רואה קבוצת אנשים, היה מתעלף. היה שאל פעם את רבנו הארי, למה זה קורה לי? הוא היה הרבה אנשים, למשל היה פה במוסאיוף מתעלף. אמר לו שהוא היה נשמת רבי עקיבא. רבי עקיבא בשעה שרצחו אותו הרומאים, השם יקום דמו, אז הוא, התאספו כל הרומאים סביבו. עכשיו הנשמה זוכרת מה שהיה בגלגול הראשון. אז היא זוכרת את זה ולכן הוא מתעלף. יש לו מזה טראומה.
אז אמר לו, הרגיע אותו, שלא זה, והוא רבי, הוא היה רבו, רבי אלעזר הגדול, זה היה מרבנו הארי עליו השלום. אז הוא ככה אמר, רבי אלעזר אמר, אם יהיו כל הימים דיו, וכל האנשים לבלרים, וכל הקנים כל מוסים, להספיקו לכתוב את התורה, שאני... שאל אותו פעם רבי חיים ויטל, כך מביא הרב עמק המלך, טוב שיש לנו את עמק המלך, הוא ברח מצפת, והלך כתב כל תולדות רבנו הארי. תחילת הספר, יש שם איזה 10 דפים, אותיות קטנטנות, לא יודע, עד היום זה אותיות של פעם, של לפני 400 שנה, צילומים. אתה קורא, הוא ברח לפולניה, ושם הדפיס את הספר הזה, כי היה אסור להדפיס ספרי קבלה. עד זמן רב חידה, עד לפני 250 שנה, היה אסור. ואז באו האשכנזים שיחיו, פרצו את הגדר הזה והתחילו להדפיס. והרב חידה מתלונן, תפתח ספר שם הגדולים, בעוד קוף, קבלה. יש לו מערכת אישים, מערכת ספרים. מערכת ספרים, תפתח בעוד קוף, קבלה. אומר, איך הוא תרע הרצועה היום להדפיס ספרי קבלה? למה אז היה ספרי קבלה רק כתב יד, ומי שיודע קבלה, נותנים לו עתק. בכתב יד, הסופר כותב לו. כך היה בבית אל. מי היה שם? עליו השלום, הרשש, ואחריו נכדו, הדברי שלום, רבי רפאל אברהם של רבי, ותלמידו היה עליו השלום הראש. עליו השלום, הוא היה, והוא לימד, הוא היה סופר שלהם. כל מי שהיה משתלם שם בבית אל, בישיבה, ונעשה תלמיד חכם, כותב לו כתבי הארי בכתב יד. עד היום יש את הכתבי יד אצל כמה פה ושם אספנים, לא יודע מה הם עושים בזה. ושם הארי סיים את הכתבי יד, וכתובים, הם היו כתובים. אז אם כן, איפה אני הייתי? ברח לי מהראש. פיקס החשבונות של הארי. מהחום של זה. אז בקיצור, מה? אז רבי חיים ויטל היה הסופר שלו, של רבנו הארי. אז הוא היה, אמר עליו הוא רבי עקיבא. רבי אלעזר הגדול אמר, אם יהיו כל הימים דיו, וכל הקנים כל מוסים, וכל האנשים לבלרים, זאת אומרת סופרים, לא יספיקו את התורה. למה? תורה עצומה. לכן רבנו הארי עצמו לא כתב. מי שכתב רבי חיים ויטל, 12 ספרים של קבלה, וכולו שנה ו10 חודשים הוא למד את רבנו הארי. פלאי פלאות. איך זה? לא ידוע. עכשיו הוא היה רבנו הארי בגיל 6, הגיע למצרים, הוא יליד ירושלים. עד היום יש בירושלים, בעיר העתיקה, מראים שם, בתוך הרובע היהודי, איפה הרחבה הגדולה? יש שם הבית, כתוב, ביתו שנולד רבנו הארי, שם הוא נולד, זה אמת. אביו היה רבי שלמה לוריה, והוא קראו לו יצחק, ולא היה לו ילדים בהתחלה. נום אחד נגלה אליו אליהו, אמר לו שיהיה לך בן, תקרא שמו יצחק, וככה היה. אבל אמר לו, אל תעשה ברית עד שאני אבוא ואני אהיה הסנדק שלו. אתה תשב סנדק ואתה יהיה כאילו אתה הסנדק. אז הגיעה שעת הברית, כותב הרב עמק המלך, זה שאמרתי לכם, שברח לפולניה. הוא תלמידו של רבנו הארי, הוא כותב את המעשה, הוא שמע מפי רבנו הארי. הגיע הזמן הברית, בבית הכנסת, איפה עושים ברית? לא באולמות. אז בבית הכנסת, והנה, מה עושים? חכים, התמהמה, אביו, רבי שלמה, קראו לו רבי שלמה לוריה, הוא בן דוד של הרש"ל. רבי שלמה לוריה הידוע, בעל חוכמת שלמה, רש"ל, לבן דודו. ואליהו היה בכוונה מתעכב, מחכה לראות האם הוא יחכה לו או לא. וחיכה לו, ובאמת אמרו לו, נו, תתחיל כבר את הברית, בוקר, היו עושים על הבוקר, מיד אחרי שחרית. ובכוונה אליהו חיכה, נראות אם הוא ישמע בקולו או לא, חיכה, בא אליהו, ישב על ברכיו של האבא, וחיבק את רבנו הארי, והוא היה הסנדק שלו. עשו את הברית, קרא לשמו יצחק, ומזל טוב. כבר היה בגיל 6, היה גאון גדול, היה יודע תלמוד. ‫אבל אביו נפטר עליו, ‫אביו קבור פה בהר הזיתים, ‫לא ידוע הקבר שלו, נאבד. ‫אמו מסכנה,
היא הייתה משפחת פרנסיס, ספרדיה, אביב אשכנזי, אצל רבנו ארי. לכן כותבים רבנו יצחק לוריה אשכנזי. ואז לא היה אשכנזים ספרדים, התחתנים יחד. התחתן עם אישה ספרדיה. היה לה אח במצרים, כל המכס בידו, מרדכי פרנסיס, כך היה שמו. זה זכה, הוא פרנס את רבנו ארי. שלח לה, שמע שאחותו אלמנה, שלח שתבוא, כי פה היה רעב גדול, ואין אין עוזר ואין סומך. לקחה את רבנו ארי ואחותו, נסעה איתם למצרים. ואחיו ודודו, סליחה, לקח, בנה לו שם בית על הנילוס, אמר לו, אתה תגור פה, איפה? ליד קהיר. והוא הלך, ראה, לא פחות או יותר את הרדבז, רבי דוד בן זמרה, וחיבב אותו מאוד. רבי דוד בן זמרה היה זקן, כבר קרוב לגיל 90, ואהב אותו וקרב אותו. אחרי זמן, בדיוק אחרי חודשיים, מהשמיים, הגיע מספרד רבי בצלאל אשכנזי, מחבר שיטה מקובצת, הגיע לשם. ראה רדבז כך, אמר אני משתך ביניכם. רבי בצלאל אשכנזי היה בגיל 22 שהגיע, רבנו ארי בגיל 6. והוא התחיל ללמד רבנו ארי, והיה קולט! וואלה, זה בשנה אחת 6 מסכתות, שנה הבאה עוד 12. הגיע לגיל 9, למד כל השס. אני אמר לעשות איתו. והוא בעל שיטה מקובצת, רבי בצלאל אשכנזי. התחיל ללמד אותו, ולמד וגדל, דודו היה רבי שלמה שמה, קראו לו, גם כן כמו שם אביו, נתן לו את ביתו לאישה, היה בגיל בר מצווה, וקנה לו בית, זכה איזה זכות זאת, קנה לו בית על שפת הנילוס, היה יושב שמה מתפלל, לומד, באים 10 כל יום 3 פעמים ביום, פללים איתו, בשבת הוא היה יורד לקהיר להיות עם בני ביתו. היה פורש מהמשפחה, כל השבוע. וככה היה שב איתו, היה לומד איתו, ואליהו הנביא היה מגיע אליו, מלמד אותו תורה. והנה יום אחד, הגיע איזה יהודים עם גורסי ספרד. למה רבנו ארי נולד איזה 30 שנה אחרי גירוש ספרד. אז עדיין היו נודדים, הלכו חלק ליוון, הלכו חלק בהתחלה לפורטוגל, אחר כך בפורטוגל היה גירוש. אז הוא הגיע לצפת. פתאום הגיע איזה יהודי לצפת, ולא יודע להתפלל, והיה לו סידור כתב יד. רבנו ארי היה סקרן, בחור צעיר, עכשיו התחתן, השנה, בגיל 16. הנה רואה איזה, יש לו סידור מעניין, סידור משונה. ניגש אליו, רואה שהוא לא יודע להתפלל אפילו, תופס את הסידור הפוך, מסכן, היה ממגורשי ספרד, לא למד, לא קרוא, לא כתוב, היה שבוי בידי הנוצרים. אמר לו, תשמע, מה, יש לך פה ספר מעניין, אני רוצה אותו, תמכור לי אותו, אתה לא יודע לקרוא. אמר לו, אני בעד כל מחיר שבעולם לא אמכור, אבל אתה, דוד שלך, הוא ממונה, מרדכי פרנסיס, הוא ממונה על המכס. תגיד לו, יש לי סחורה תקועה בנמל, ואין לי כסף לשלם עבור ה... אם הוא ישחרר אותי ממכס, אני נותן לך את הספר מתנה. הלך מהר רבנו ארי לדוד שלו, שהוא חמיב. נתן לו את ביתו לאישה. אמר לו, תשמע, אמר בסדר, איפה הוא? קרא אותו, בוא, תן לו את הספר. לקח את הספר, עכשיו לא יודע לקרוא. מה יש שם? סודות, כוונות, בא אלו הנביא, מגיל 16 היה נשוי. היה מגיע, היה מגיע אלו הנביא, ומלמד אותו. וקרא כל פעם, היה מלמד אותו, והיה, יש אומרים שזה לא ממש אליהו, כי רבי יוסף חיים שאלו אותו, הוא כתב תשובה ברב פעלים, שהוא היה בעין השכל מתגלה אליו. למה? כי תורה האדם צריך שהוא יתרח עליה בעצמו. אף חוכמתי עם דלי, כך אמר שלמה המלך. תורה שלמדתי באף, בצער. זה תורה שעומדת. אז צריך שיגע על זה. היה מתייגע, ואז בא אליהו, משלים לו את זה. ואז עלה על זה. בקיצור, הגיע לגיל 36, אז מרדכי פרנסיס נתן לו את ביתו לאישה, הוא נשא בת דודו, והביא ילדים ממנה. אחרי איזה זמן, בא אליו אליהו הנביא, אמר לו, תשמע, היה בגיל 36, קום, צא מהר מצפת, כי
הגיע זמנו להיפטר מהעולם, ושם יש רבי חיים קפריס, זה רבי חיים ויטל, ממגורשי ספרד. הוא מיועד לפרסם את התורה שלך, כי אתה קדוש. למה? כך כותב הרב חידה. שאלו את רבנו הארי, למה הרב עצמו לא כותב ספר? הכל רבי חיים אמר להם, תאמינו לי שאני רוצה. כמה פעמים באתי לכתוב, נהיה מעיין. אני לא יודע מאיפה להתחיל, מאיפה לכתוב. אני לא יכול, הכל כמו זורם נחל שוטף. אבל רבי חיים ויטל יודע לצמצם הכל בתוך ספרים. עכשיו 12 ספרים כתב בשמו. עץ חיים לבד זה כמו השס של הקבלה, זה שני כרכים ענקיים, כמה פירושים חוברו על זה. אני זוכר מורבי עליו השלום, בשבת היה רוצה ללמוד עץ חיים, עם 7 מפרשים, קבוע. אחד, לא מוותר, אחד אחרי השני. 7 מפרשים. והיה לומד אותם באופן קבוע. אז ככה עשה, והגיע לצפת. הגיע לצפת, היה שם הרמק, רבי משה קרוזבירו. כותב הרב חידה, רבנו ארי, היה תלמידו של הרמק. לא רצה לפתוח את הפה, אבל מי היה לומד אצל הרמק? רבי חיים ויטל. והוא ידע, אמרו לו בשמיים, אתה באת לעולם ללמד את רבי חיים ויטל, כמו שאנחנו רואים עכשיו. כל התורה של רבנו ארי, מגילה לנו אותה, רבי חיים ויטל. אתם יודעים, כל סידור התפילה שלנו, מי סידר אותו? פעם זה לא היה ככה, הם מתחילים בהודו. או מברוך שאמר, ואחר כך הודו, כמו הליטאים. ולא היה, כל הנוסח ספרד, מה שקוראים החסידים, זה תיקן רבנו ארי. וכן עלינו לשבח בסוף, היה מיד, הוא בא לציון, עלינו לשבח הביתה. ועוד קיצורים, קבלת שבת, איזה קבלת שבת? היו עומדים ואומרים, בואי בשלום, עתיר את בעלה, גם בשמחה, מזמור של יום השבת, חיל ערבית. בא רבנו ארי, סידר את כל הזה, מזמור לדוד אבול השם בן הילים, וחקל תפוחין קדישין, ועוד כל זה, כל הסדר של התפילות שלנו, הם מיוסדים על פי רבנו ארי עליו השלום. גם האשכנזים, גם הספרד, האשכנזים, בעיקר החסידים, נקראים לזה נוסח ספרד, רק לא אומרים ספרד, ספרד. זה נוסח למעשה דומה מאוד לשלנו. נוסח של הליטאים שונה קצת, לא דומה. בקיצור, אז ככה אמר לו. הוא בא, היה רבי חיים ויטל יושב ליד הרמק, רבן משה קורדיבירו היה מלמד שם תורה. ורבנו הארי היה יושב בביתו, הוא יודע שהוא בא בשביל רבי חיים ויטל. היה רבי חיים ויטל לומד אצל הרמק, כך כותב הרב חידה, ורבנו הארי מושך את נשמתו באמצע השיעור וקורא לה, אומר לה, תשמעי, החיים שלי פה קצובים, החיים שלו קצובים, ובבקשה תבואי אליי ללמוד קצת תורה. הוא היה צוחק, היה אומר, יש רב אשכנזי הגיע ממצרים, באמצע שאני לומד, באמצע השיעור, מוציא לי את נשמתי, זה הסיפור הרב חידה כתב, אני לא ממציא. והוא מדבר אליי, מה הוא רוצה ממני? ולמחרת עוד פעם, אומר לו, אני הזהרתי אותך, תדע, עוד פעם. בסוף אמר, אני אלך אליו. הלך אליו, רבי חיים ויטל יודע הקבלה. בא ישב לידו, שאל אותו איזו סוגיה, ענה לו רבנו ארי. סוגיה שנייה, ענה, איזה ענק. סוגיה שלישית, מה לא עד כאן תחום שבת? וזה היה הכי קשה. הלך רבי חיים ויטל לבית והתחיל לבכות. יש לי עוונות, למה הוא לא מגלה לי? הוא יודע, ואומר לי, עד כאן תחום שבת? בכה כל הלילה, ישבה שק, שם אפר במצחו, ישב על הארץ. בכה כל הלילה, אמר ריבונו של עולם, תן בליבו של רבי יצחק לוריה. הוא אחיין של רבי שלמה לוריה, הרש"ל, היה בדורו. תן בליבו שילמד אותי. חזר בבוקר, בא אצל רבנו ארי, הסתכל עליו, אומר לו, השק והאפר שלבשת כל הלילה, הועילו לך, בוא תשב לידי. מהרגע הזה, אתה תתחיל להאמין לי, בוא נתחיל ללמוד, ולימד אותו 10 חודשים. כך מביא הרב חידה בשם הגדולים. וישב אצלו, ולימד אותו כל זה. יום אחד, היה אז בזמנו הרב המגן, רבי משה גלנטי עליו השלום, ענק שבא ענקים. נכדו היה הראשון לציון, הראשון שבירושלים.
זה גם שמו משה, אבל זה רבי משה גלנטי הזקן. שאתה רואה כתוב, משה גלנטי הזקן, זה היה אב בית דין של צפת בזמן רבנו ארי. אחיו, רבי אברהם גלנטי, היה מקובל, למד קבלה לפני כן. אצל מי? אצל רמק, הבן משה קורדבירו. עכשיו, הוא למד אצלו קבלה, והוא יודע קבלה. היה רבי אברהם גלנטי, יום אחד שמע שרבנו ארי הגיע והוא מלמד קבלה. אבל קצת קשה היה לו, למה רבנו ארי אשכנזי. והוא ספרדי, ואז הספרדים של פעם זה ספרדים, ספרדים. היה אומר להם, באמצע שאני לומד, אני רואה נשמה שרבנו ארי קוראת לי וזה. מה הוא רוצה? אני אלך יום אחד לראות מה איתו. הלך אליו. וראה אותו, ראה אותו ענק שבענקים. מאותו יום לא זז ממנו. מי רבי אברהם גלנטי? לפני רבנו. והוא זקן. ורבנו ארי צעיר בן 36. והנה, הלך סיפר לאחיו, אחיו הרב של צפת, הרב המגן, משה גלנטי, ככה היה חותם, המגן, הצעיר, משה גלנטי. הם ככה היה, החכמים הספרדים, האלה הם סיסמה, כל אחד הסיסמה שלו. עד היום קוראים לו הרב המגן, שידעו שמדובר בזקן. אז הוא אומר להם, הרב המגן, ככה, סיפר לו אחיו רבי אברהם גלנטי, תשמע, כך וכך סיפור. אמר, אני אלך לראות אותו. הלך אליו. וואה, רבנו ארי ראה אותו, התחיל לפחד. למה? זה אבית דין של צפת, זקן. מה אתה רוצה להרוג אותי? מה באת אליי? מי אני? מה חיי? אמר לו, תשמע, לא יעזור לך. אני אבית דין של העיר ואני הרב אמרה דאתרא. אני גוזר עליך שתלמד אותי תורה. אוי ואבוי לי, אתה רוצה להכניס אותי לגיהנם? מה אני, איזה עונש? אתה ענק שבענקים, אותך אני אלמד תורה? אומר לו, כן, ואני גוזר עליך. שמע ככה, אין לו ברירה, התחיל ללמד אותו תורה, את הרב המגן עליו השלום. ומאז לא זזה ידו מתוך ידו. יום אחד שאל אותו, למה הרב לא בעצמו כותב איזה חידוש? אמר, לא יכול, אני בא לכתוב, נהיה כמו מעיין. אז רבי חיים ויטל יודע לכתוב את הדברים בדיוק. יום אחד רבי אברהם גלנטי, זה אחיו של רבי משה גלנטי, הזקן. הוא היה יושב לידו, היה פרשת בלק. רבנו ארי בשבת, זה היום היחיד בשבוע שהיה ישן שעה או שעתיים. כך כתוב בשפחי ארי, בין שעה לשעתיים. ואז גם לא ישן סתם, הוא אמר להם, הרב חידה אומר, לא כל אחד נהיה היום רבנו ארי, הולך לשאול לי 4 שעות בשבת. אבל אתה יודע מה רבנו ארי היה עושה שהיה ישן? נשמתו עולה למעלה, לומדת ברקיע. והיה פעם מבקש ללכת לפני הרב לישיבה של רבנו חם בזכאי. ברוך הבא הרב, הרב, הרב. נקרא לו, לא, לא, אני לא, לא אמשיך. לא כבוד תורה. אז כל פעם אומר לו משהו, ברוך הבא הרב. אז ככה היה, בקיצור, זה היה, איפה היינו? עם מה? טוב שאתה זה, מקשיב לי, יופי. אז מי היה שם? רבי אברהם גלנטי משמש אותו, מחכה שיקום, ללכת פני מנחה. שומע את רבנו ארי מלמל בפה. אז שם את האוזן שלו, עד ששם את האוזן, רבנו ארי התעורר. הוא נבהל. אמר, ימחול לי האדון, כך כותב הרב חידה, אני אומר לכם, כתוב בלשון של הרב חידה, ימחול לי האדון, שראיתי כבודו ממלמל, ורציתי לשמוע איזה דברי תורה אתה אומר בשינה. אמר לו, מה דברי תורה? אם אני אשב כעת 80 שנה, אני לא אספיק להגיד לך מה למדתי בדקה אחת למעלה, את התורה על הסודות של האתון של בלעם. זה היה פרשת בלק. אז אמר לא טוב, ואז בא ולקח אותו, והוא רבנו ארי לפני שעלה לצפת הגיע לירושלים, כך כותב רבי משה הגיז עליו השלום, הגיע, עמד, עבר מהר הזיתים, ראה מהר הזיתים, ראה את השטן, תשמעו מה כתוב שם, עומד עם שני רגליו, ראשו עד הרקיע, רגל אחת איפה המקום של הנוצרים, זה כנסיית הקבר, שם רשעים הרכב. אין שם כלום, אפילו חתול מתה לא קבורה שם. ורבנו ארי גילה איפה הוא קבור הטמא שלהם.
בעין זיתים, בגליל. הוא כותב, תלך שמה, באילן השלישי, שמה קבור הנוצרים, מה שמו וזכרו. מהשמיים עשו שלא זה, הרי הם אומרים, הוא עלה לרקיע, איזה רקיע, איזה בטיח. גיני גינה מלאך. ואז הוא, רבנו הרי ראה רגלו אחת פה, ורגלו השנייה מעל מסגד עומר. שזה אלה הרשעים, מה שמם, עושים לנו צרות, כי הכוח של השטן יונק מהנוצרים ומהמוסלמים. ועמד עם חרבו שלופה. אמר לו, אם אתה נכנס, הוא הורג אותו. למה? כי רבנו הרי היה משיח בן יוסף. אז הוא לא, לעיר לא בא. כך מביא רבי חיים ויטל. עמד מבחוץ, אמר, כאן קבר חולדה, כאן קבר כלבה סבוע, נקדימון בן גוריון, כל הקברים שהיה מסביב ירושלים, הוא רואה את הנשמות שלהם, מדבר איתם, ולעיר לא בא. למה? הוא משיח בן יוסף. אם היה נכנס, או שהיה נרצח חס ושלום, או שהיה מביא את המשיח, מי יודע, זו התמודדות של כוחות, אבל עוד לא הגיע הזמן, הלך לשם. הלך לשם, ואז, אז מה היה סוף הסיפור? ורבי אברהם גלנטי שומע אותו, בפרשת בלק, ממלמל. רבנו הרי התעורר, תפס אותו על חם, מה אתה עושה? אמר לו, ימחול לי האדון, ששמעתי את כבודו ממלמל, אמר, אני דיברתי ברקיע, באתון של בלעם, אני לא אספיק 80 שנה. ואומר לו עוד, ממשיך ואומר לו, תדע שאני כל פעם שעולה, ישן בשבת, זה לא סתם אני ישן. פעם שואלים אותי שם המלאך, איפה אתה רוצה? ישיבה של רבן נוחם בן זכאי. פעם אומר לי, איפה אתה רוצה? רבי אליעזר הגדול. איפה אתה רוצה? ישיבה של כלבה סבוע. ישיבה של משה רבנו, ואני בוחר לי כל שבת איפה להיות. אז זה לא סתם, הרב חידה כותב, מכאן אדם ילמד מוסר. אומר, כולם הולכים בשבת, ישן, עונג שבת. אומר, זה רק רבנו הארי, שנשמתו הייתה מדברת עם צדיקים, הולכת לישיבות של צדיקים. אבל שבת כל דקה, זה פי 17,000 ריבו, 170 מיליון דקות של חול. זאת אומרת, אתה לומד תורה בשבת, זה רבנו הארי כותב, בעמק המלך, תלמידו. שעה של שבת, 170 מיליון שעות של החול. ככה מעלתה גדולה. אז הוא סדר, סדר התפילה וכל זה. בכבוד, זה לא נפריע לרב. נר לכבוד רבנו יצחק לוריה. זכותו תגן עלינו. 500. 500. רבותיי, כל הכסף הולך לאברכים במצב לא טוב. נגיד את זה בלשון המעטה. נו, 500 פעם ראשונה. נר, לכבוד רבנו יצחק לוריה אשכנזי. איי, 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 איזה קדוש היה. אי אפשר לתאר. היה לו, אה? לא הבנתי. אמא שלו ספרדיה ואבא שלו אשכנזי, כך כותב הרש"ל. נו, נר 500, אני סוגר. 550. 550. כמה? 6? 600. 600 פעם ראשונה. נו, נר לכבוד רבנו הארי. תדעו, עוד תוך 24 שעות הוא מופיע. מכירים את הסיפור שהוא בערב עמק המלך כותב, שיום אחד ביום שישי לקראת צהריים, אמר להם, רצונכם רבותיי ללכת לירושלים ונקבל את פני המשיח? אמרו, כן. אבל שלושה מהם, מהחברים, אמרו לו, נלך נודיע לנשותינו, כי הכינו דגים, הכינו זה. עד שהלכו, אמר להם, די, חלף הזמן. אם הייתם אומרים כולכם כן, עכשיו היינו בירושלים עם ענן והמשיח היה מגיע. כשהוא לא מגיע בערב שבת, אנחנו במצב חירום. היום ודאי מצב חירום. עם ממשלה שכזאת, ואיזה נשיא נחמד, וראש ממשלה מתוק. בטח.
נו, איפה אנחנו? איפה הגעתי? 600. אתה עוקב אחריי? 600 פעם ראשונה. 600, תשתוק, אתה שם, אתה מבלבל את, את המאזינים. 650. 650. נו, מי אומר 1,000? 650 פעם ראשונה, זה 10 פעמים עדנות. כתב שמונה שערים, כתב עץ חיים, כתב ספר מבוא שערים, ואחרי זה עוד כמה, 400 שקל כסף, ועוד, כל הסודות של התורה היה יודע. הוא היה נשמת רבי אליעזר הגדול, אבא עליו השלום, בלילה הזאת, היה מדליק נר, בשיעור, לא בבית, בבית לא מדליקים לראות, בשיעור, רבנו הארי ורבי אליעזר הגדול, שהוא נשמתו. אז נו, איפה הגענו? כמה? 650. 10 פעמים עדנות. פעם ראשונה. 650. נו, יש פה את הרב בויר שיחיה. מי יודע אם הוא לא ניצוץ שלו של רבנו הארי. מי יודע. ודאי, מה? נו, 650 פעם ראשונה. אני סוגר. די, רבנו הארי מחר בבוקר מגיע. אמן. הלילה, למה אמן? הלילה, תגיד הלילה, אמן. יהיה יום, רבי חיים בן עטר כותב, באמצע הלילה, יבוא על הפסוק, והיה לה את ערב, יהי אור, בחצות הלילה, פתאום תזרח השמש, ומשיח יופיע. למה? כי משיח צריך לבוא ביום. אז לילה, ולילה כיום יאיר, כחשיכה כאורה. נו, אז כמה אמרנו? איפה הגענו? 650 פעם שנייה. שמאי, איזה שיר בפרסית. זה לא בפרסית, סליחה. זה דוד המלך. איימה. כל הכבוד, אמן. אז איפה היינו 650 פעם שנייה? 650 זכה, מי שברך רבותינו הקדושים והרם צחק ליעקב, יושב הרם דוד שלמה יברך לשמוע את השם הטוב, מי זה היה? מי? אתה? איזה יקר, מה פתאום צ'רלי? מה שמך הפרטי? רגע, אני באמצע מי שברך שמאי. רגע! באמצע, לא, יש רב בויר, צריך לדבר, מה זה, שווה אלפי אלפים. נו, את השם הטוב, דוד, בן? אורה. מכאן אמר לברך היטב, וזכה היטב, אני משאותי בו לטובה. כל שכנה יזכיר, כל שעשה יצליח, וכן יהי רצון לומר אמן. לא, אתה מדליק. אני אדליק הגפרור, ואתה הנר. ורבנו הארי, פלל עלינו בשמיים, על כולכם. זכותו תעמוד לנו. ועל כל ישראל. איי, איי, איי. בכבוד. בכבוד. אמר עליו רבנו, הרי מדליק נר זה, לכבוד רבנו יצחק, לוריה, אשכנזי, זכותו תגן עלינו, אמן. אמר עליו, אמר רבנו הרי בעצמו, שהוא נשמת רבי אליעזר הגדול, ותלמידו רבי חיים ויטל, נשמת רבי עקיבא, שהיה תלמידו. זכותם תעמוד לנו ולכם. עזקו באמצעו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. כך קרבה להם תורה מצוות שנאמר. מה יחפץ למען? צדקו, מדליק תורה ויאדיר.